מה זה לוותר? להגיד לא רוצה את זה. לא רוצה להרגיש טוב דרך הרע. אוקיי. לא רוצה להרגיש טוב על חשבון הרע. עוד פעם. קודם כל, מה זה אומר? בוא ניתן דוגמה. אם נגיד יש משהו שעושה לך רע, מה נגיד עושה לך רע? נגיד שאת לבד, מרגישה בודדה, נניח, בסדר? נראה לך מזה שאת בודדה. ואת לא רוצה שלך מזה שאת בודדה, את צריכה לדמיין שאת לא בודדה. אז עושה לך טוב, נכון? יפה. אז... נכון. יפה, עכשיו אז אני מסביר לך, את יודעת למה רע לך שאת בודדה? כי אם לא תהיה בודדה, יהיה לך טוב. אם תוותרי על הטוב שיהיה לך כשלא תהיה בודדה, גם לא יהיה לך רע מזה שאת בודדה. מה זה אומר? זאת אומרת שאם את תדמייני את עצמך שאת לא בודדה ותדמייני שיש לך חברים, אנשים שאוהבים אותך ואת כל התחושות האלה תגידי אליהם אני שונאת אתכם, אני לא רוצה לראות אתכם גם כשיהיה לך רע, גם כשתהיה בודדה לא יהיה לך רע בסדר, אבל אני שואלת משהו אחר אז תגידי, שואלת לך שאלה אחרת קודם כל, מה הבנת בכלל? אני לא רוצה לשלם אני לא רוצה שיהיה לה גם טוב והרע אליך לא רגע, לפני כן, מה הבנת בכלל? הבנתי שאם אני מוותרת על ההרגשה הטובה שהרע נותן לי לא שהרע נותן לך, שהרצון נותן לך שהרצון נותן לי ואני מספרת לעצמי שנניח הבן שלי מכבד אותי ושמדמיינת לי עצמי אז גם לא יהיה רע אוקיי. אז גם אני לא ארגיש רע נכון אז כאילו אני הפכתי הרגשה טובה, הרגשה רעה לטובה לא לא? לא ויתרתי על הטוב שהרע נותן לי. פשוט. נגיד שיש בן אדם, נגיד שיש דבורה, שהיא באה ונותנת לך דבש. אוקיי. מתאים לך? מתאים. אם היא עוקצת אותך? לא. אז מה את אומרת לה? לא מדובשך ולא מוקצך, נכון? אני מוותרת על הדבש, אל תקצי אותי. אוקיי. אין כל הסיפור, אבל אם את אומרת לה לא, אני רוצה את הדבש, אז היא עוקצת אותך. אבל ככה זה באופן כללי בחיים, כי... את קמה בבוקר, את נמצאת במיטה, בסדר? בשנייה שאת קמה יש בעיות? לא. שנייה אחת אחרי יש בעיות, מתחילות הבעיות. איך מתחילות הבעיות? בא לך רצון. בא רצון. מה הרצון אומר לך? תסתכלי עליי. את קמה בבוקר, פתאום בא לך רצון. שלום, בוקר טוב, תודה לבוקר טוב. ואז הוא אומר לך, תקשיבי, את יודעת? יש לי המלצה בשבילך. אני אומר לך שכדאי לך לרצות שיהיה לך כסף. נגיד, כדאי לך לרצות משהו מסוים. את אומרת, ואז הוא אומר לך, רוצה להיות חברה שלי? אז את אומרת לו, לא, אוקיי, מה יצא לי מזה אם אני אסכים איתך שכדאי לי לרצות את זה? הוא אגיד לך, כי אז אם יהיה לך את זה, יהיה לך מאוד טוב. ואז את מתפתה, אז הוא מביא לך את מה שאת רוצה, ואז הרבה פעמים, אם אין לך את זה, רע לך. אוקיי. אבל אם כשהוא בא בבוקר ואומר לך, את יודעת? אני אומר לך, כדאי לך מאוד שיהיה לך ככה וככה. תגידי, לא, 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 אני לא רוצה לה את הטוב ולא צרה. אז זהו, אז זה השאלה שלי, אולי לא זה, אז לזה אני לא רוצה להתפתות. קודם כל, לבן בעיקרון, ברגע שבא לך רצון, שאומר לך משהו מסוים, את יכולה להגיד לו, תקשיב, אני לא רוצה את הרצון, אל תביא לי. בדיוק, אני לא רוצה את הדברים הטובים ולא רוצה את הרעים. עכשיו, את שואלת איך בן אדם יכול לא לרצות את הטוב. נכון? מי יודע איך אפשר לא לרצות את הטוב? אי אפשר. אוקיי, הוא אומר שאי אפשר. עכשיו, אם הוא אומר שאי אפשר, כנראה שהוא לא הצליח. כשמישהו אומר לך אי אפשר, דע לך שהוא מתכוון לומר שהוא לא הצליח עד כה. לא, אני מתכוון לטוב. אתה מתכוון לטוב ספציפי או טוב בכלל? גם וגם. לא משנה. טוב בכלל אי אפשר. אוקיי, הוא אומר שאי אפשר. הוא החליט שהוא לא יכול, ועד אי אפשר. אוקיי, בסדר. אוקיי, מישהו אחר שחושב שאפשר, אז בירה. אבל זה סתירת סוף המשפט. לרצות, בעיניך לרצות כרגע. וטוב, זאת אותה מילה, אז אתה אומר איך אפשר לרצות, לא טוב, אי אפשר. אני לא אמרתי את זה. אני אומר את זה. אבל היא לא שאלה את זה, שאלנו שאלה אחרת. אז זאת אותה שאלה. איך אפשר לא לרצות את הטוב? איך אפשר לא לרצות את הטוב? כן, לא אמרנו איך אפשר לרצות את הרע, אמרנו איך אפשר לא לרצות את הטוב. שני דברים שונים. אבל לרצות שווה טוב. אה? לרצות שווה לטוב. לא, כשיש משהו שמתמלא... לרצות שווה טוב. כשמתמלא רצונך, טוב לך. לרצות שווה טוב. לא, לרצות זה לא טוב ולא רע. לרצות שווה לשאוף טוב. במקום מסוים טוב לך. לרצות שווה לשאוף לטוב. מה, למה אתה אומר? אי אפשר להפוך את הרגע. אתה שמעת מה היא שאלה? שמעתי. אתה הבנת את השאלה? כן. אם יש דבורה, אם יש דבורה. שאוקיי, נגיד שיש אישה מוכה. זה מזכיר את הבוס שלי, שאומר לי כל מה, תיתן לי ואל תיקח לי, בסדר? יפה, אז הנה, אם הבוס שלך מצליח, אז למה שהיא לא תצליח? כן.
הנה, דוגמה, הבוס שלך מצליח. זה שונה. נגיד שיש אישה מוכה, נגיד. אומרת, רע לי. אומרת, תתגרשי, אומרת, לא, אבל מי ייתן לי זה וזה וזה? אומרת, תקשיבי, אל תרצי לו את זה ולא תהיה לך טרה. מה, זה לא אפשרי? אפשרי. אבל פה מדובר על רצון ספציפי. בוא נתחיל ברצון ספציפי. רצון ספציפי, אפשר להרוס אותו, אם אתה... איך? אם אתה... תשאל את עצמך מה רע לי, מה רע בו, בלי הפסקה, עד שימאס לך ממנו. עוד פעם? אם תשאל את עצמך מה רע ברצון הזה, בלי הפסקה, מה רע בו, עד שכבר לא תרצה אותו. הנה, הוא נתן לך תשובה. לא, לא שתובעת. הוא נתן לך תשובה, מה התשובה? חבר'ה, זה אולי כסף עד הספר. כשהבנה, נו, כן, נו, דבר. אם תשאלי את עצמך מה רע ברצון הזה, הספציפי, בלי הפסקה, עד שתשתגיע, כבר לא תרצה אותה. נהיה זה כאן. טוב, בוא נתחיל מהתשובה הזאת. מה הוא אומר? הוא אמר כזה דבר. אם יש דבר שעושה לך בחיים גם טוב וגם רע, איך את יכולה לוותר על התחושות הטובות שהדבר הטוב הזה נותן לך? תשובה, על ידי שתראי אותם כרעות. אבל למה שאני רואה אותם כרעות? אבל הן טובות לי. למה שאני רואה אותם כרעות? תשובה, אם תביני שאת צריכה לשלם על זה אחר כך תרע, אבל תראי בזה אויב שלך. אבל אם מקום טוב... אם יש מישהו שבא, אם את הולכת ברחוב, ומישהו בא ומרביץ לך, סליחה? כן? ואם מישהו בא ומציל אותך, הוא טוב או רע? הוא טוב. כי אם יש מישהו שאת הולכת ברחוב, מישהו מרביץ לך עם מקל, ומישהו בא ומפסיק את המרביץ עם מקל, אז הוא טוב, נכון? אבל אם יתברר לך שמי ששלח את האלה להרביץ לך, זה הוא בכלל. הוא שהציל אותך, הוא בכלל שלח אותם להרביץ לך. מה את אומרת לו? מה את אומרת על אותו בן אדם? עכשיו, היה סיפור כזה ממש עכשיו על מישהו, עכשיו אנחנו מכירים את הסיפור, שרצה, היה עכשיו היה סיפור. זה סיפור כמו עם בחורות, אתה שולח חבר שלך שהרביץ לך, אתה כאילו מציל אותה. לא, היה סיפור על אחד, היה סיפור על אחד שחטף ביים חטיפה של איזה מישהי כדי להציל אותה, והוא בטעות הרג אותה. מה? כן. איפה? בארצות הברית יש הכל, זה היה בארצות הברית, אוקיי? מישהו ביים חטיפה, משהו כזה, ניסה לחטוף מישהי כדי להציל אותה אחר כך, ובחטיפה משהו השתבש, והוא הרג אותה. הוא עשה רק את החלק של הלחטוף, בלי החלק של להציל. איזה גרוע. טוב. מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. מה שקורה אצלך זה שיש לך דברים טובים. ואת אומרת, וואו, איזה כיף, יש לי דברים טובים. אבל אם היית רואה, שהוא שעושה לך טוב, הוא גם מחזיק את המקל בצד השני ומרביץ לך, אתה אומרת לו, תרביץ לי, אל תיתן לי שום דבר. יש פה אשליה, אני מסביר לך מה האשליה. למישהו בא, מלטף אותך, מאחורה תוקע בך סכין. מבינה? עכשיו, את לא קולטת ואת אומרת, הוא מגן עליי מהסכין. הוא לא מגן עליי מהסכין, הוא תוקע בך את הסכין. מבינה? עכשיו, את לא קולטת את זה, את לא קולטת. את אומרת, תראה איזה דברים טובים הוא עושה לי. את לא קולטת שהרצון הזה שעושה לך טוב, הוא עושה לך רע בכלל. שהוא כל כך מלטף אותך, שכבר יש לך הרבה כדי לשאול. זה לא השאלה שלי, כי לא הבנת שזה תשובה לשאלה. אוקיי, אני מבינה שגם יכול להיות. איך אני מוותרת על התחושה של הטוב, שאוקיי, יש גם את הטוב וגם את הרע. איך בכלל לוותר לגמרי על טוב, על תחושה טובה. על ידי שתביני את הדברים הרעים שקורה לך מזה. עוד פעם. זאת אומרת, איך אני יכולה לוותר על דבר טוב? עכשיו, כשאת שואלת את זה, את כאילו רואה את הטוב כטוב. את שוכחת שהטוב הזה אחראי לסבל שלך. אוקיי, בוא נניח, אני אתן לך את הדבר. בוא נניח, אני קמה בבוקר, יש לי תחושה טובה. עד כאן זה בסדר, עד כאן זה בסדר. בסדר? עכשיו, התחושה הטובה הזו, יש לה גם ההפך. יש לה גם תחושה, יש לה גם רע. אז אני לא רוצה, לא מדופשו ולא מעוקצו. לא, זה לא נכון. כשיש לך תחושה טובה, היא רק טובה בינתיים. ולכן זה תבוא עם תחושה רעה. יפה, את מוכנה, אוקיי. וכמה יותר רע מהטוב הזה או פחות, כאילו, את יכולה לשלם את המחיר? אם אותו דבר, אז מה אכפת לך? אוקיי, אז אם את מוכנה לשלם את המחיר, אז אין בעיה. אם נגיד מישהו בא ומפתה אותך, הוא אומר לך, קחי, נגיד בנק, הוא אומר לך, קחי הלוואה. אז בואי, איזה כיף, אפשר לקבל כסף בלי לעבוד.
אז את אומרת לה, אבל כמה אני צריכה לשלם אחר כך? אומר לך, צריכה לשלם כפול. את אומרת לה, לא, אני לא רוצה את ההלוואה ולא רוצה לשלם לך כפול. נכון? זה אותו דבר. מי שבא לך טוב, אומרת רגע, כמה אני אחר כך צריכה לשלם? את אומרת, מוכנה לשלם או לא מוכנה לשלם? אם את מתחילה להתענג על התחושות הטובות, ואת זוכרת מה יהיה אחר כך, אז את אומרת, לא רוצה להתענג ולא רוצה את התחושות הרעות שיבואו אחר כך. מישהו בא מציע לך, בואי תעשי פעולה מסוימת. ואת חושבת כמה, מה הוא יבקש אחר כך. לפעמים את אומרת, לא, אני לא רוצה, כל דקה שאני נהנית זה עולה לי כסף אחר כך, עוד לא מוכן לשלם את המחיר. נגיד לדוגמה, נגיד שאת רואה, נגיד שאת רואה מולך, נגיד שאת רואה... אתה לא מוכן לשלם? נגיד שאת רואה מולך, נגיד עוגה. עוגה אומרת לך, בואי, בואי, תתנגיע לעוגה. אז את אומרת, כן, על כל טיפה עונה, אחר כך אני צריכה לשלם. עזוב, לא רוצה את העוגה. איך? למה? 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 כי את פשוט רואה את המחיר. נכון? זה הכל. אז מה המסקנה? אז מה המסקנה? שאם את לא רוצה שיהיה לך רע, פשוט תבדקי מה הדברים הטובים שאחראים לו. אם רע לך ממשהו, תבדקי מה הדברים הטובים שאחראי לדבר הזה. נתן דוגמה, נגיד שבן אדם מרגיש בדידות, והוא אומר, אוקיי, איפה הדברים הטובים שעושים לי רע? אני בודד, איפה הטוב? יש לך זיכרונות טובים, יש לך תקוות טובות, יש לך חלומות טובים. תוותר עליהם. כל פעם שבא לך בראש איזה חלום, וואלה, יום אחד יהיה לך חברים, תגיד לחלום הזה, אתה כאילו משחק אותה, כאילו אתה עושה לי טוב, אבל בעצם אתה בכלל אחר כך עושה לי את הרע. לא רוצה, לא רוצה את החברים האלה, עזוב אותי. אם תגיד, אני לא רוצה את הטוב, גם לא יהיה לך רע. הבנת? בדיוק כמו עם העוגה. אלא מה? שאם אתה רואה את העוגה, ואתה לא רואה את המחיר שאתה משלם אחר כך, אז אתה אוכל את העוגה. או אם אתה רואה את העוגה, ואתה רואה את המחיר של אחר כך, אתה אומר, שווה לי. אז אתה אוכל את העוגה. אבל אם אתה רואה את העוגה, אתה רואה את המחיר של אחר כך, אז יש לך בחירה להגיד לא שווה לי, ולא אוכל את העוגה. ואיך אתה מוותר על הטוב? איך אתה מוותר על הטוב? כי אתה פשוט אומר, זה לא טוב, לא שווה את המחיר. לא רוצה את העסקה. בעוגה זה פשוט קל יותר. כי בעוגה אתה רואה יותר טוב את האף, אתה אומר, אני לקוח. ביס פה, שומן פה. כאילו, זה מחובר לך מיד במוח. אתה מפולד לך? בבוקר ובאף. אני המציאות שהיא לא טובה לי כרגע. אז המציאות הקודמת ששמחתי בה, שהייתה כהתמלה כרצוני, כאילו... נכון, עכשיו הוא אומר את אותו דבר מההפך. גם ההפך, לפעמים שרע לך, אתה רוצה להגיד את ההפך של זה? לא. מה אתה מסדר? הוא אמר שאני מרוצה מהמציאות, אם כרצוני אז אני שמח, הוא טוב לי. ואז כשהמציאות לא כרצוני, רע לי מזה, זה בגלל שקודם המציאות הייתה כרצוני ושמחתי עליה. או בגלל שעוד, או בגלל שאתה מפנטז שמחר יהיה לך טוב. אם לא היה לך טוב פעם, ולא היית יכול לחשוב שיהיה לך טוב מחר, לא יכול לך רע היום. כן. מה שאומרים, שאני סובל מהרע בגלל שאני רוצה את הטוב, אבל אולי אני סובל מהרע כי באמת רע לי. לא בגלל שאני חושב על הטוב. איך אפשר לבדוק את זה? עובדה שאני... איך אפשר לבדוק את זה? פשוט בוא נמחק לך בראש את המחשבה על הטוב, ונראה, ממשיך להיות לך רע. תגיד שמרביצים לך, רע לך? כן. אני אומר, אתה יודע למה רע לך? כי אתה חושב על הרגעים שטוב לך כשלא מרביצים לך. עובדה. אתה אומר, לא נכון. לא, כי אם הייתי חושב על הרע לי. כי זה רע. אם הוא מרביצים לך, אם הוא מרביצים לך. ובראש שלך היינו מוחקים, היינו אומרים לך, תדמן טוב, היית מדמן שלא מרביצים לך, נכון? עכשיו, אם הייתי אומר לך, בוא נמחק לך מהראש את האפשרות לחשוב על לא מרביצים לי. עדיין המשיכו לרביץ לך. זורקים אותך באש, בסדר? בתוך אש. ונמחק לך מהראש את התמונה של אני לא בתוך אש. יכול להיות חרה מזה שאתה באש? אתה לא מכיר משהו. לא יודע, איך פותקים את זה? תחשוב, בהיגיון. אם אתה לא רואה את ההפך, אם אתה לא רואה את ההפך, אתה לא יכול לרצות משהו אחר. כן, אבל אני יכול להוכיח גם הפוך. כי עובדה שרע לי, בגלל שאני לא רואה... עובדה שרע לי. איך רע לי? אם הייתי באמת רואה את ההפך, אז לא היה רע לי. רע לך, לא, זה לא נכון, רע לך כי אתה רואה את ההפך ואתה רוצה אותו. רע לך כי אתה לא רואה את הטוב שיש בהפך. אתה לא רואה שזה שווה. רע לך בגלל שאתה רואה את ההפך.
אבל רע לך בגלל שאתה לא רואה שההפך משלם לך טוב על, על הרע. זה כן. רע לך לא בגלל שאתה לא רואה את ההפך, רע לך בגלל שאתה לא רואה את הטוב שיש בהפך שהוא שווה ערך לרע. מה המשמעות שאני רואה את ההפך? שאתה רוצה אותו ואתה שוכח שהוא, ואתה שוכח שהוא מאזן. אבל הנה פה, יש אקט של שכחה. קודם כל עובדתית. יש פה אקט של שכחה. קודם כל עובדתית. לרצות, בלי שתרצה לא יכול להיות חרה, נכון? כן. יש תרצה יפה. שלרצות אתה צריך לחשוב על משהו שונה ממה שיש, נכון? אתה יכול לרצות משהו בלי שיש משהו? אתה יכול לרצות משהו בלי שיש משהו? אתה יכול... אם לא היית יכול לחשוב על משהו אחר, היית יכול לרצות משהו אחר? נגיד שאתה אומר, אני רוצה משהו שאני לא יודע מהו. אוקיי, אבל אתה יכול לדמיין שיש משהו שאתה לא יודע מהו שאתה רוצה אותו? כן. ויוצר שהתמונה של לא יודע מהו, גם אותה הייתי מוחק לך. אתה לא יכול לחשוב על משהו ש... לא יודע מהו זה סימן שאלה. נגיד שאתה לא יכול לרצות את הסימן שאלה הזה. אין. אין לך תמונות אחרות ואין לך תמונה של ריק. יש לך רק את התמונה של מה שיש עכשיו. אז אי אפשר לרצות משהו אחר, זה לא יכול להיות חרה. זאת אומרת, קודם כל כדי שלחרה אתה צריך לרצות משהו אחר. ואתה גם צריך לשכוח את הדברים הטובים שקרו לך קודם. רגע, שאני לא רוצה משהו, זה אומר שבהכרח אני רוצה משהו אחר. זה היה נוסחה. הם רוצים לשכוח את הדברים הטובים. הוא לא צריך, הוא שוכח, לכן רע לו. כאילו, אני שוכח את ה... אתה אומר שאני שוכח את הדברים הטובים שיוצאים לי מהרע? כן. אני אגיד לך, מה, לי לא כל כך ברור לגמרי שבאמת שרע לי בגלל ההפך. לא בגלל שאני רוצה את הטוב. לא בא לך בגלל ההפך. בגלל הטוב. לא בא לך בגלל ההפך. בגלל שאני רוצה את הטוב. לא בא לך בגלל ההפך. אין לך בגלל שאתה לא רוצה את המציאות. נכון. יפה. אבל אתה לא רוצה את המציאות כי אתה רוצה מציאות אחרת, נכון? המציאות האחרת זה הדברים הטובים. אם היית חושב שגם הם רעים, גם לא היה לך בעיה. אם היית אומר גם המציאות האחרת, תכף אומר, לי שמרביצים לך, רע לך מזה שמרביצים לך מצד ימין ולא מצד שמאל, או רע לך מזה שמרביצים לך ולא לא מרביצים לך? זה שמרביצים. יפה. ולא לא מרביצים. אבל לא רע לך מזה שאתה רוצה שרביצו לך מצד שני, כי לא מעטים שני, מרביצים לי בכל מכאן, נכון? כן. זאת אומרת, לא יצויר שגם התמונות האחרות היית חושב שהן רעות, גם לא היה לך רע. אם הייתי חושב שגם התמונות האחרות הן רעות, למה לא? אם כל תמונה שאתה מדמיין במוח אתה חושב שהיא רעה, אז יכול להיות לך עדיין רע? כי אתה צריך לרצות משהו אחר, למה שתרצה משהו אחר? זה בדיוק כמו עכשיו. אז גם לא רע לך. יש משפט שאומר, כשהכל רע, אין רע. אתה יודע את המשפט הזה? כשיש רע בהכל, אין רע בשום דבר. אז אם הכל כמו עכשיו, אני מנסה להבין, אני לא רוצה את זה, איפה יש הכרח שאני רוצה משהו אחר? אני לא רוצה את זה, לא בגלל שיש משהו אחר שאני רוצה אותו, כי אני לא רוצה את זה. רע לי מזה שאני לא רוצה את זה, לא בגלל שאני רוצה משהו אחר. ההגדרה של... ההגדרה של... ההגדרה של לא רוצה את זה, פירושו שרוצה משהו אחר. זה מצד ההגדרה. תבדוק את זה, מה זה רוצה, מה זה לא רוצה. לא רוצה זה חסר משהו בשביל משהו אחר. רגע, מצד ההגדרה, נלך מצד ההגדרה. אם יש רק אפשרות אחת, אתה יכול לרצות אותה? רגע, שנייה, במחשבה שלי... אם יש רק אפשרות אחת, אתה יכול לא לרצות אותה? שנייה. תחשוב רגע בהיגיון. רגע, אני גם רוצה לחדד את השאלה שלי. אם אני, נגיד, המחשבה מסוימת, נכון? בנקודת זמן, ברגע מסוים, אני חושב על משהו מסוים, נכון? על משהו מסוים שאני חושב שאני לא רוצה את הצורה הזאת. נכון. אז אין לי את ההיפוך שלה. מה זה ההיפוך שלה? אני רוצה צורה אחרת. נכון. אז הנה, מצד ההגדרה שבגלל שאני לא רוצה אותה, לא בגלל שאני רוצה את ההיפך שלה. נכון. כי אני לא, אני חושב באותה שנייה שתי מחשבות? כן. בשנייה אחת אני חושב שתי מחשבות. אתה לא יודע את זה. אפילו יותר. כן, אפילו יותר. אתה חושב על הקיר, אתה חושב על הרבה דברים, נכון? אלא מה, שברמה החיצונית אתה חושב רק על הקיר, ברמה הפנימית אתה חושב על הרבה דברים. שנייה רגע, מצד ההגדרה, אבל מצד ההגדרה של הדבר. תגיד לי עכשיו, בא מולך כלב ורודף אחריך, ורע לך, למה רע לך? כי אתה מדמיין שהוא לא רודף אחריך. שנייה רגע, אבל בזמן ובמקום מסוים, יכול להיות דבר אחד, לא שתי דברים. נכון. זה מצד ההגדרה. נכון. נו, אז שאני נמצא בנקודת זמן ובמקום מסוים,
אני אומר שאני לא רוצה את הצורה הזו, זה הרע. אז זה לא קשור להפך. אם אתה לא רוצה כבר אומר שכאן... בזמן ומקום מסוים לא יכול להיות שום דבר, נכון? כי אם יש רק דבר אחד, אז הוא לא קיים, נכון? אז מהצד הזה גם שום דבר לא קיים. גם לא יכול להיות רע. אם תגיד שיש רק מחשבה אחת בזמן אחד, גם לא יכול להיות רע. כי מחשבה אחת כשעצמה, אין לה שום משמעות. הוא אומר, הרי בן אדם יכול בזמן מסוים לחשוב רק מחשבה אחת. אז אם הוא חושב רק מחשבה אחת והוא לא רוצה אותה, זה בגלל שהוא לא רוצה אותה, לא בגלל שהוא רוצה את ההפך. אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון. כאילו, עד שהוא... לא, אבל זה לא נכון, אתה בהגדרה שבנקודת זמן מקום מסוים. אבל אתה לא... לא נכון, כדי שמה... אבל אני מנסה כבר חולף רגע. ויש לך בינתיים עוד משהו. כדי שמשהו יהיה קיים בזמן ומקום מסוים, צריך שיהיה סביבו מרחב מקום בזמן שקיים באותו זמן. כן? אם יש לך זמן ומקום אחד ומשהו קיים בו, בשביל שמשהו יהיה קיים בו צריך את כל מרחב המקום. אם אין לי מרחב מקום, אין משמעות לנקודה אחת של מקום, נכון? זאת אומרת, מה מחיה את הנקודה של המקום, מרחב המקום של סביבה? מה מחיה את המחשבה, המחשבות של סביבה? נכון. אם לא סביבה מחשבות, לא המשמעות למחשבה. נכון. יפה. לכן, נכון שברגע מסוים, ברמה מסוימת של המודעות, אתה חושב על מחשבה אחת, אתה רואה פה רק קיר, אבל אם באותו רגע היית רואה רק את הקיר ולא חושב על שום דבר אחר, גם לא הייתה שום משמעות לקיר. המשמעות של הקיר, במקום בזמן מסוים, נגזרת במשמעות של שאר הדברים שיש במקומות נוספים ובזמנים נוספים. אותו דבר לגבי המחשבה, הבנת? רגע, שנייה, אז באמת אני חושב על נקודה מסוימת, בנקודת זמן מסוים, אני חושב גם על דברים אחרים? כן. על כאילו, מצד ההגדרה עמוקה יותר, בכל נקודה, בנקודה אני חושב, ההפכים? כן. אז אם אני חושב על ההפכים, אז איך אני מרגיש רע? אתה חושב עליהם לא בצורה שווה, זו התשובה. אם היית רואה באופן שווה את כל הדברים באותו מקום באותו זמן, לא היית רואה שום דבר.